Tu team. Vení vos. De Sertoni. Acá en Gelano, tu team. Ah! No, mm-hmm. Más pitón, se lo pidió. Video, malo video. Video. Ah, nojón. La mamá. Má, más de. לא מצאתם תשתית? לא. מה? יאללה. הכי טעימים זה הקטנים האדומים. נכון, אבל לא מצאתי. הגדול לא טעים. במיוחד בתותים. בני, תביא אותם לכאן, גם יונתן נעלם לי. אני עובד, אבל אני ביחד. לכן מי אותי, אוכל לתותי. לך מה אמרה להגיד? בני, אבל אתה עושה פיליפינה, סיגי. מלילי, אין מתמיש. בת הנדי כאן נגללייב. נגללייב נערו, אין הנה פה. לא נהיה. יאללה יומו לפלרים על הטי. תודה שבא. איפה הם? תגיד להם אנחנו בסוף.